קריית ים, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל אני רוצה להודות לרב משה לויטה, שתמיד, תמיד, תמיד דואג לזכות הרבים. אני האמת, לא הייתי כאן כבר כמה שנים, הייתי כמה פעמים פה לפני 9 שנים, 8 שנים, 7 שנים, אבל 7 שנים האחרונות הייתי במקום הקדוש הזה, על שם הארי הקדוש, שכמה עונג גדול, זכות גדולה להיות כאן, שאת השיעור הזה שילבנו גם שמשה ארגן ככה את הכל, ודאג להכל, וכל השיעור הזה מוקדש, כמו שהוא ביקש, להצלחת כל עם ישראל, לגאולה, במהרה, אמן. וכמובן, כמו כל שיעור שלנו, היום זה השיעור ה-50 מתוך 12 שיעורים, שהשיעור הזה לעילוי נשמת עידו אלגריסי, בן שירלי וסגי, שנמצאים איתנו כאן היום, והשיעור הזה גם לעילוי נשמת יעל פיבין, בת רוחמה בן אבו, ולעילוי נשמת רינה לוי, בת מזל. תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, שיעור מתבקש, במיוחד בקריות, במיוחד במדינה שלנו, לאור המצב האגום של הצניעות של בנות ישראל, של הבנות שלנו, של האחיות שלנו, של הבנות הקדושות שאיבדו את הקדושה. לצערי, אמרתי את זה אתמול במוצאי שבת קודש, שהיום בחורה שרוקדת עירומה כמעט עם ביגוד מינימלי, אז זו הגאווה של ישראל. אז יכול להיות שזו הגאווה של מדינת ישראל, אבל זה בטח לא הגאווה של עם ישראל. עם ישראל לא יכול להתגאות במישהי שמייצגת אותו עם לבוש לא צנוע, בעירום, בריקוד פרובוקטיבי. אחר כך מדברים שיש הדרת נשים, יש החפצת נשים, אין כבוד של גברים לנשים. ואני שואל שאלה את אלה שכל כך פמיניסטיות וכל כך שומרות על הכבוד של האישה, איפה אתם בזמנים האלה שמייצגים את עם ישראל בכזו בושה וחרפה, בכזה עירום כמעט מלא, עם תנועות כאלה זוועתיות, שברוך השם, ממה שסיפרו לי היה מספיק לי, אבל לצערי זו היום הגאווה הישראלית. זה גאווה של מדינת ישראל. אני חושב שהגאווה של מדינת ישראל היא כזו בגלל שלשם כך נוסדה המדינה. אבל זה לא גאווה יהודית. זה לא גאווה של אבא נורמלי שיכול להיות גאה בבת שלו. זה לא גאווה של אח נורמלי שיכול להיות גאה באח שלו, באחותו. כי עם ישראל, הגאווה של עם ישראל, של היהודי בכלל, זה הצניעות שלו, זה הקדושה שלו, זה הלבוש מלכות שלו, כי מלכה מתלבשת. והיום השיעור שלנו התמקד על פרק ח' מספר קדוש, שכבר דרשתי ממנו בעבר, על סוד הקרבולת וסוד היונה, ובפרקים הקודמים זה היה, היום אני אדרוש בספר הקדוש הזה, פרק ח' בגדי מלכות, כדי שכולנו פה, לאלה שיש לכם בנות, ילדות, נערות, אחיות, נשים, ולנשים שכאן יושבות, ברוך השם בהמוניכן, אני אדרוש את השיעור הזה כדי שנצא מכאן עם משהו, שאני בטוח שאלה שכבר לא איתנו כאן היום, סגי, איפה שהם נמצאים למעלה, הם יודעים, ביודעין ברור, שזה הכבוד האמיתי. הכבוד האמיתי, הלא להתבייש, דווקא הבושה האמיתית זה ההפך. כי עוז והדר לבושה. להתלבש זה אף פעם לא היה בושה. לצערי אני אומר את זה בצער גדול, שהיום זו נהייתה בושה. אומרת הרבנית הקדושה פה בספר ומביאה מקורות, ואני אביא לכם מעוד כמה מקורות. אולי נלמד היום ביחד שיעור שחובה ללמוד אותו. כמו שאמרתי בפתיח, במיוחד אנחנו שגרים על חוף הים, על קרבה לים, במקומות שיש בהם בריכה, במקומות שהקיץ קורה להם ביותר, להגיע לשם בכזו, סליחה שאני אומר את זה, זוועתיות. אני רוצה דווקא שיעור יותר תלמודי מהספר. אם יהיו שאלות, אני אתן לכם באהבה בסוף לשאול.
ככה אומר הספר. הבגד הוא שמעיד על מעמד החברתי של האדם. מלך אינו יכול ללבוש בגדי עיקר. הבגד מעיד על מישהו, האדם שבו. סגי, אני יודע שאתה נהג אוטובוס. אני בטוח שלנהג אוטובוס יש בגד שמציג את עצמו, את מישהו, כנהג בעבודה. עכשיו אתה לא לבוש כנהג אגד, כי אתה עכשיו חבר של כולנו, אבא של כולנו, הבעל של אשתך. אבל בזמן העבודה שלך יש לך בגד שמייצג אותך בתור מי שאתה עובד אצלו, בתור מי שאתה כאדם באותו רגע. באותו רגע אתה נהג, יש לך בגדי נהג. ככה גם מלך. מלך אינו יכול ללבוש בגדי עיקר. למה? מה שמסמל אותו, מה שמייצג אותו, את המלך, זה הבגדים שלו, זה האתרות שלו, הלבוש שלו, הזהב סביבו, הכישוטים שלו. זה מה שעושה אותו מלך. אם המלך הזה ילבש בגדים של מכנס קצר, כפכפים פשוטים, כובע מצחיק כזה, אז אתה לא תסתכל עליו כאל מלך. אתה תראה אותו בתור משהו פחות. למה? כי הבגד אמור לייצג את מי שהבן אדם, את מה שהמשמעות שלו בעולם. ככה אומר הספר. הוא בעל משרה בחירה, יקפיד על מראה חיצוני שיעלום את תפקידו הרם. כל אדם בעל משרה אמור להתלבש בצורה שיכבד את המשרה שלו. על אחת כמה וכמה, בעל משרה בחירה יקפיד על מראה חיצוני שיעלום את תפקידו הרם. לחשוב שעכשיו תראה את ראש הממשלה נכנס לכנסת עם קפוצ'ון של נייק ומכנס של אדידס, אז שנינו מבינים שמשהו לא טוב קרה פה לראש הממשלה. השתבשה עליו דעתו, הוא לא חש בטוב, הוא כנראה חשב שהוא בא לטניס או בא לאיזה משחק, הוא כנראה שכח שהוא בא לכנסת. משהו קרה לו. למה? יש בגדים לכל אדם בעל מעמד, והוא צריך להתלבש על פי המעמד שלו. אומר, ולפעמים מצאנו גם שהבגד מעיד על מקצועו של האדם, לא רק על המעמד שלו, אלא על מקצועו של האדם. כמו שהבאתי את סגי, דוגמה, שסגי הוא באוטובוס, הוא לבוש כנהג אוטובוס. וכשאדם יוצא עכשיו לעבוד בכל עבודה, רוב העבודות יש להם את הבגדים שמייצגים אותו בתור מי שהוא אמור לייצג, כאיש מקצוע. אני אתן לצורך העניין דוגמה, שופטת בבית משפט מתלבשת כשופטת. ואם ניכנס לבית משפט ונראה אותה עם בגדי טניס, אז אנחנו לא נתייחס אליה כאל שופטת, אלא כאל טניסאית. כי טניסאי מתלבש כמו טניסאי, וכל אדם במקצוע שלו מתלבש בהתאם למקצוע שלו. ככה מתחיל הפרק ח' שהוא פרק מתוק מאוד. הוא אומר, תראו לדוגמה, למשל, בחג הפורים, התחפושות השונות יוצרות זהות חדשה, כגון, אדם שעכשיו הוא ביום יום כמוני, כמוך, יושבים פה אנשים פשוטים, רגילים, איך אני יכול לדעת שאתה חייל? אני לא יודע שאתה חייל, אתה לבוש עכשיו רגיל, אבל הבחורצ'יק המתוק שיושב כאן עם בגדי צבא, עם מדים, אני יודע שהוא חייל. למה? הוא בא לפה והוא מייצג איזשהו מעמד, איזשהו תפקיד. איך אני מזהה את זה? אני לא יודע מי הוא. אני יודע את זה לפי הלבוש שלו. למשל בפורים, אנחנו כולנו אנשים רגילים פשוטים, אבל בפורים אנחנו רוצים להיראות כמישהו באותו יום. זאת אומרת, אם אתה עכשיו רוצה להתלבש כנסיך, אז מה אתה אמור לשים על עצמך? בגדי נסיכות. אם את עכשיו אישה רוצה להתלבש כשוטרת, את לא שוטרת, את ילדה בת 14, אז את שמה מדים כחולים של שוטר, של שוטרת. ואם למשל עכשיו ניקח את זה לצד של ילד בן 17, יש לו חלום להיות רופא, אז בחג הפורים הוא שם בגדי רופא, ואז יודעים שהוא יתחפש לרופא. זאת אומרת, היום יודעים שהוא רופא. למה הוא רופא? הוא באמת רופא? הוא לא רופא. הוא יתחפש לרופא. אז מפה אתה למד, אומרת הרבנית, הקדושה פה אומרת, אתה לומד שהתחפושת זה לבוש. ולפי התחפושת, יודעים מה אתה רוצה להיות. כי הלבוש שלך מעיד על מי שאתה
במקצוע, במהות, באדם, במעמד. הלבוש הוא זה שכביכול קובע. אומר להבדיל, אדם שרוצה להיות קדוש, אז הוא מתחפש לאיזה רב. מתחפש לכהן גדול, למשה רבנו. אז אתה פתאום אומר לו, למה התחפשת? הוא אומר לך לדוד המלך. אז איך אנחנו מבינים שרוצה להיות דוד המלך? הוא שם בגדי מלכות. אומר, וכך גם, כך גם האישה. האישה היא הרי ידוע, היא העמוד התומך, התווך, היסוד והחוזקה, וכל הבית כולו. והיא מחזיקה בתפקידים בעלי חשיבות אסטרטגית. היא האישה שהיא בעצם מדרגתה רמה ונישא, היא מעל הכל, והיא במדרגה הראשונה, ועל כן חובתה להתעטר בבגדי אצילות. עלינו לזכור שכאשר ברא הקדוש ברוך הוא את חווה, הזהיר אותה והתחנן בפניה. ככה אומר מדרש רבה בראשית י"ח ב'. ככה מביא, היא אישה צנועה. שואלים רבותינו על המדרש, למה הכפילות פעמיים היא אישה צנועה? אז ידוע לכולם, למי שלמד קצת כללים בהלכה, כללי לימוד של גמרא, כללי לימוד בכלל, יודע שאם יש כפל מילה מסוימת, זאת אומרת שהיא חשיבות בעלת דרגה גבוהה מאוד. למשל, בשולחן ערוך, מרן הבית יוסף כותב בהרבה דברים משנה זהירות. זהירות בזה, ייזהר בזה, בא לא תיחשל, יש מלא דברים, לא אכנס אתכם עכשיו להם. אבל שזה מגיע לנשים, אז כתוב, בנשים ייזהר מאוד, מאוד. פעמיים, מאוד. למה? כי בסופו של דבר, שאדם לא נזהר בשמירת הקדושה שלו, גילו רעוף שלי מול נשים, זה בסוף מה שמפיל אותו. היום, כדי להפיל גבר מהמעמד שלו, היום כדי להפיל מישהו מהקדושה שלו, היום כדי להפיל את הרבנים, היום כדי להפיל אנשים תותחים, נשיאים, ראשי מדינה, שולחים להם אישה, שתגרה תפתה, ובעצם מטרה אחת, שתפיל אותם. כי גבר שנופל בנשים, הוא נופל בחיים. ודי לחכם פה, לחכמים פה ברמז, אהוב שלי, בני, שראינו אנשים דתיים, בעלי מעמד בישראל, יור של ארגונים, כותבי ספרים, שיצאה שמועה עליהם שהם מתעסקים בנשים ונפלו בנשים, ולצערי לצערי, בין זה נכון, בין זה לא נכון, בסוף מצינו את הפעמים האחרונות שעליהם שמענו, שאחד התאבד על קבר בנו, והשני בביתו, במרפסת, תלה את עצמו. למה? כשרוצים להפיל גבר, אז מוציאים עליו שמועה שהוא נגוע בנשים. כשרוצים להפיל נשיא מדינה, אז מאשים אותו שהוא אנס או הטריד מינית. אם הוא היה עושה לאיזה בחור ככה על הפנים, אז זה לא הטרדה. אבל כשעושים את זה לאישה, זה הטרדה. אז בעצם אתה רואה שאיך נופלים, מתעסקים בנשים. מרן הבית יוסף כותב, ייזהר בנשים מאוד מאוד. למה? זו סכנת נפשות. זו סכנה גדולה. צריך להישמר, להיזהר. לא בכדי, יש לנו סייג לתורה. עשו סייג לתורה. סייגים זה גבולות, כדי שלא נחצה אותם, ניפול, נמעד, ובסוף חס ושלום נשלם עליהם הרבה יותר ממעות, הרבה יותר מכסף, אפילו בחיים. לכן הכפילות של מדרש רבה בראשית י"ח ב' אהי אישה צנועה. ופה העזרה היא, הכפילות היא, לא לנו, אלא לנשים. אם את רוצה חיים, אם את רוצה כבוד, אם את רוצה עושר, אם את רוצה שמחה, אם את רוצה שמירה, אם את רוצה בית שלם, אם את רוצה כל מה שאי פעם תרצי או את רוצה, קודם כל לדעת יש יסוד, זה אהי אישה צנועה. אהי אישה צנועה. הקדוש ברוך הוא קורא לכל בת ישראל, תהי אישה צנועה. בני, יסוד של כל דבר זה אישה צנועה. גבר שיש לו אישה צנועה, זה גבר שאני יכול להגיד לכם,
זכה. לא רק בלבוש, אלא במחשבה, במעשים, בדיבורים. גבר שיש לו אישה שמדברת אליו בכבוד, מדברת אליו בצניעות, מדברת אליו ממקום רם ונישא. תראו, לא מזמן, בני, הוציאו סרטון של איזה אשת ראש ממשלה שצורחת וקורעת לגזרים את אחד העובדים אצלהם בבית. אז כולם הרימו גבה, אמרו, מה זה משוגעת זאת? חשבנו אותה קצת יותר בדרגה גבוהה. למה? כי כשאדם נמצא בדרגה גבוהה, סגי, מה אתה מצפה ממנו? שגם ההתנהגות שלו תהיה גבוהה. משהו רם וניסה, משהו מכובד. שאתה רואה בחורה ברחוב, הולכת כזה ככה, זרוק. בחוץ קוראים לזה בשמות, לא רוצה להגיד. אני אפילו לא משתמש במשפט הזה, כי זה נראה לי משפט מאוד פוגע. במיוחד ש... אבל, אתה יודע, הן הולכות כזה, יש... אחד אומר ארסית, אחד אומר פרחה, אני לא אוהב את המשפטים האלה, אבל... אז שהיא הולכת ככה בחוץ, כזה זרוקה סגי, והיא אומרת לחברה שלה, סתיימי, סתיימי, וזה וזה. אתה לא נפגע מזה, אתה אומר, טוב, היא, ככה היא נראית, ככה היא מדברת, ככה היא מתנהגת, אתה אומר, דבר כזה לבן שלי, לא הייתי רוצה. דבר כזה, עדיף שישאר בחוץ, שלא ייכנס אליך שלום הביתה. למה? התנהגות זולה, דיבור זול, אין צניעות, אין קדושה, אין טיפה תארה, אין כבוד. שאישה לא עושה כבוד לעצמה ואין לה כבוד עצמי, אני לא חושב שיש מישהו נורמלי שיכול לכבד אותה. רק אם אתה דפוק מאוד גדול, ואתה שרות מאוד, חרות מאוד גדול, אז יש סיכוי שאתה יכול להתאהב באחד כזאת, סימן שגם אתה בנפש שלך מאוד שפל כזה. אבל אדם נורמלי רואה התנהגות כזאת, הוא לא יכול לאהוב את זה. הוא לא יכול להתחבר לזה. כי זה, איך קוראים לזה בחוץ? תת רמה. לכן הקדוש ברוך הוא מבקש בנשים, אהי צנועה מאוד, אהי אישה צנועה, אהי אישה צנועה. ממשיך וכותב, האם הציווי החוזר על עצמו לא הופנה גם לכל הדורות? מה, רק אז זה הופנה לחווה ולקצת שבאו אחריה? מה, רק אז צריך להיות צנוע? היום לא, אני שמעתי את זה לאחרונה וזה קצת חרה לי, שאנחנו לא דור של סבתא שלנו. אנחנו לא הדור של האימהות שלנו, בוא. הלוואי והיינו, אה? אנחנו לא הדורות שלפני 100 שנה. אתה פרימיטיבי. אני לא פרימיטיבי, אני נורמטיבי, יתמבלית. את צריכה דחוף, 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 לעצום עיניים, לרוץ מהר לכיוון קיר. באמת. שתבח שמו לעד, אין אופציה אחרת שמשהו ישר לך את המוח המעוות. אם את אומרת לי, שאני אומר לך את העובדה שאת בעצם פה בזה לי, זאת אומרת לי, אתה מדבר לדור של סבתות. הלוואי, כמו שבני בן דוד אמר, הלוואי שנהיה בדור של הסבתות. כי בדור של הסבתות, כמות הבגידות שאישה בגדה בגבר, זה אחד למיליון סבתות. כמות של נשים שנפלו לדיכאונות, או לחרדות, בתקופה של הסבתות, זה אחד למיליון וחצי סבתות. וכמות של נשים שהלכו בחוץ בבושה וחרפה, בתקופה של הסבתא, זה 1 ל-4 מיליון סבתות. נשים שהיו חוזרות הביתה, מגועלות בסמים ואלכוהול, זה היה 1 ל-40 מיליון סבתות. ואם תקריא את הדור של הסבתות, כל הבושה וחרפה שיש בדור שלנו היום, לא היה ולא נברא בתקופה של הסבתא, שאת כל כך בזה לי, שאמרתי, כמה צריך לראות כמו הסבתות. אבל את בדור הזה רוצה לחיות לא כמו הסבתא, שונה מהסבתא, ולכן כל ילדה שנייה היום בישראל צעירה, לא עלינו, מכורה או לזנות, או לסמים, או לאלכוהול, או לכולם ביחד. ואז עוד בזים לי שאני רוצה שתהיי כמו סבתא שלך. במקום להבין שזו מחמאה לסבתא שלך, והלוואי שתחכי אותה, את ניגלת מלשמוע שהייתה קיימת בכלל סבתא שלך בעולם. אומר פה הספר, על כן עלינו לדעת שזה לא מופנה לדורות ראשונים, אלא לכל דור ודור. נהפוך הוא על אחת כמה וכמה בדור הפרוץ והאגום שלנו.
מתי צריך יותר שמירה על הילדות? מתי שהיה אחת ממיליון נופלת? או כל בחורה שנייה כמעט היום נופלת? זאת אומרת, אם פעם הסבתות שלנו בעיניים סגורות ידעו שיצא מן הצנועה קדושה ותאורה ותתחתן בתולה ופעם אחת לכל החיים אחד ויחיד יהיה לה והשמרו, לעומת היום שהיום השם ירחם, אני לא רוצה להגיד לכם מה קורה בחוץ, אתם יודעים לא פחות טוב ממני, תאמינו לי. אז מתי צריך יותר שיותר שמירה? בתקופה של הסבתות ששמרו מאוד, או בתקופה של היום שצריך פי אלף שמירה ולא שומרים בכלל? על זה אומרת פה הרבנית. אומרת, דווקא היום בדור הזה שהוא דור קשה ודור אגום ודור מזוהם, צריך יותר שמירה. יותר להקדיש עניין שזה ממש חשוב בצניעות. ממש לקחת את עניין הצניעות, כל עניין שקשור לצניעות, על אחת כמה וכמה בלבוש, שאשתך תהיה לבושה בצורה הולמת, לא בצורה שהבגדים צמודים. אבל אני אוהב שהבגדים צמודים, כי אתה סוטה. יש פרק שהוא פרק אחד לפני, על כמה אישה צריכה, ההפך, להיות מקושטת לבעלה, ולהראות את יופייה בפני בעלה, וכן יש רגעים שהיא צריכה אפילו לפתות אותו ולגבי, זה לא הפרק שלנו, זה לא לנו, אנחנו מתעסקים בפרק אחר, אבל גבר נורמלי גילור רוצה שאשתו תתלבש צמוד וקצר? זה הגבר הזה לא נורמלי. כי ככל שהיא תתלבש יותר צמוד, יותר קצר, ככה העיניים של יותר אנשים יהיו עליה ויתייחסו אליה, והתשומת לב יהיה יותר כלפיה. למה? כי כולנו פה יודעים שככל שאישה יותר פרובוקטיבית, ככל שאישה יותר, בוא נגיד ככה, פחות צנועה, יותר קצר ויותר צמוד ויותר זוהר ויותר צועק ויותר צבעים, ככה זה יותר מושך תשומת לב. אנחנו לא, שתבח שמו לעד, בשנקין. אנחנו גברים, ואנחנו יודעים מה מושך לנו את העיניים. ואם אתה יודע מה מושך את העיניים, איך אתה מרשה שהבת שלך או אשתך, היא זאת שמחר תמשוך עיניים לאחרים כמוך. הרי זה לא נורמלי. אבל מנסים להפוך אותנו ללא נורמליים, ולהגיד לנו שהלא נורמלי הוא הנורמלי החדש. לכן אומר ככה, כותב, ממשיך ואומר, ותהיה דרך נאותה שאישה מתלבשת בצניעותה, תהיה זו הדרך הכי נאותה ומראה על אהבה גדולה לבעלה בזה שמכבדת אותו. במה אישה עושה כבוד לבעלה? בזה שהיא אומרת, אף אחד לא יסתכל עליי, רק אתה. איך יודעים שלאישה יש כבוד עצמי? ויותר מזה, שיש לה כבוד עצמי, יש לה כבוד לבעל שלה. איך יודעים שיש לה אהבה מרובה לבעלה? אומר המדרש, בזה שמראה רק לבעלה את יופייה ואת גופה, וחלילה וחלילה לא בפני אחרים, אלא מסתירה בפני כולם את אשר שייך לבעלה. תראה, אני אתן לכם את זה כדוגמה שאולי כולן פה נשים צדיקות וגם גברים יבינו. אני עכשיו לוקח כדוגמה שגבר אוהב אישה, אז טבעי שהוא גם מקנה לה. אני לא אומר להיות אובססיבי ומשוגע, אלא מקנה לה. זאת אומרת, שמישהו מסתכל עליה זה לא נעים לו. שמישהו מדבר איתה או מתחיל איתה בשפה שלנו, זה לא נעים לו. למה זה לא נעים לו? כי הוא מרגיש שהאישה הזאת, למי היא שייכת? לי. בני, של מי? שלי. ושבא מישהו אחר וקצת מדבר איתה, או קצת מסתכל בה, אז הוא מרגיש שמישהו לוקח לי את מה ששייך לי. אומר הרב, אומר המדרש, אומר, איך אני יודע עכשיו שאישה אוהבת אותי? לא בזה שהיא מקנה לי. יש נשים שהיא מקינה שלהם, היא מקינה שלהם, בני, הרסו את הבית. עם האובססיביות שלהם, גברו בית שלהם. הפכו אותו מבית
מבית טוב, מבית נעים, מגן עדן לגיהנום אחד גדול. איך מגלים, אומר המדרש, שאישה מכבדת ואוהבת את בעלה? אומר שתהיה צניעותה ולבושה עולם, ובכך מכבדת את בעלה שלא נותנת שבעלים או גברים אחרים יביטו בה. אני שייכת רק לו. תוכיחי לי, איך את שייכת רק לי? אני אומרת לך כל בוקר שאני אוהבת אותך. וואו. אז גם אני אגיד לך 100 פעם ביום שאני אוהב אותך, ואני אדבר עם מי שאני רוצה בעבודה. איך את מוכיחה לי שאת אוהבת אותי, אומר המדרש? שאת מתלבשת בכזאת צורה שאף אחד לא יפנה אליי, אף אחד לא יתחיל איתי, אף אחד לא יביט בי, שאני מתיישבת והחצאית עולה לי, שאף אחד לא מסתכל איזה צבע תחתונים יש לי. בזה את מכבדת אותי. אבל אם את אוהבת אותי, ואת יוצאת בצורה כזו שהכל צמוד על הגוף שלך וכל איבר ואיבר מובלט בעיני אחרים, לא רק בעיניי, וזה מושך עיניים של גברים, אולי את אוהבת אותי, אבל את לא מכבדת אותי. ובסוף, אם את לא מכבדת אותי, גם האהבה ממני תרד לך. כי כבוד מביא אהבה. לא אהבה מביאה כבוד. תזכרו את זה. אתה יכול לאהוב בן אדם, ופתאום יורד לך אהבה, ירד לך גם הכבוד אליו. אבל כשאתה מכבד מישהו, כשאתה עושה למישהו כבוד, עצם זה שאתה עושה לו כבוד ואתה עדיין מכבד אותו, אתה גם אוהב אותו, אתה תאהב אותו. אבל אם יורד הכבוד, תרד האהבה. סגי, תראה אנשים היום. ברגע שהיא הפסיקה לכבד אותו, היא גם תפסיק לאהוב אותו. אבל ברגע שהיא תתחיל לכבד אותו, מה זה לכבד? מה זה אותיות כבד? כבדות, משקל. אז המשקל הכי גדול ביהדות זה כבוד. לכן לא כתוב על הורים, אהוב את אביך ואת אמך. מה כתוב? כבד את אביך ואת אמך. כי ברגע שאתה תיתן להם כבוד, ותעשה להם כבוד, ותתייחס אליהם, ותתנהג אליהם במידת הכבוד, תזכור. אתה גם תוכל לאהוב אותם. אבל אם לא יהיה לך כבוד אליהם, אתה לא תוכל לאהוב אותם. לכן איך מגלים שאישה מכבדת ואוהבת את בעלה? בזה שהיא מצניעה את כל איבריה, ויוצאת החוצה מביתה, שלעולם אף אחד לא ייתן תשומת לב לאיך שהיא נראית, ולאיברים ולגוף שלה. לכן, הלבוש הוא מה שמוסיף כבוד ואצילות לאדם, כמבואר בחז"ל. כבודו של האדם הוא בגדו. ככה כתוב בשמות רבה. כך קרא רבי יוחנן, קרא לבגדיו בשבת קי"ג עמוד א', אומרת, כתב, קרא להם, איך? מה הם? איך? מכבדותי, נכון, מכבדותי, מה זה מכבדותי? הבגד שלי, מכבדותי. הוא עושה לי את הכבוד שלי. לא אומרת הגמרא, לא שרצה רבי יוחנן שתכבדו את הבגד, אלא רצה רבי יוחנן שלא תזלזלו באדם שבי. כי כשאתה רואה בגד, חס ושלום מחשבתה שיושב מולי מתוק, אני לא מכיר אותך. אני חושב שראית לך פעם אחת, פעמיים בשיעורים שלי, יכול להיות, נכון? אבל תחשוב שעכשיו אתה יושב מולי, ואני מעריך את הראש שלך. ותחשוב, אבל תגיד לי את האמת, אל תתבייש. אני סומך עליך שאתה כן הייתי, טוב חיים שלי, אה? בטוח? תחשוב שעכשיו הייתי יושב מולך, והייתי שם חולצה של פייר קרדן, והכובע שלי היה ככה של, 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 של ג'ורדן, והייתי בא עם ג'ינס. מה שהייתי מדבר, כל מה שדיברתי עד עכשיו שאתה יושב שומע אותי פה כמעט חצי שעה. לא באותה רצינות. נכון, חיים שלי. זו תשובה כנה שלך. לא היית מתייחס אליי באותה רצינות. למה? כי הבגד שלי איפשהו עכשיו גם מראה על המעמד שלי. ושאתה רואה אותי לבוש במעמד מסוים, אתה מקבל ממני. אם הייתי יושב עם אותו פה, עם אותו קול, עם אותו שיעור, עם אותו תוכן, בבגדים שהם לא במעמד שלי, אני לא בטוח שהיית שומע, מקבל או היית נשאר לשמוע אותי. היית, נכון, צודק. סימן, מה תמיד, מה תמיד אחרי חצי שיעור, מה תמיד? שאיך מכבדים את עצמך? הלבוש. איך אישה מכבד את עצמה? לבוש. אתה יודע, אמרתי באיזה שיעור שלי, לא עלינו, רק על שונאי ישראל שהם יעבדו בזה.
רק שונאי ישראל שיעבדו בזה. אישה שהחליטה יום אחד לקום, היא הייתה מחבלת, היא מחשימה, והיא החליטה יום אחד שהיא לא רוצה למות בתור שהידית, היא לא רוצה 72 בתולים, היא רוצה לחיות, ואין לה מקור הכנסה, והיא החליטה לרדת לזנות. אישה שיורדת לזנות, מתלבשת עם איראן, איך היא מתלבשת? חשוף. איך הנעליים שלה? נעלי בובה צנועה או שעקב 45 סנטים? עקב, נכון? איך החצאית שלה? עד הברכיים? עד העקב? או מין, כפרה עליך אתה בקיא. שתבח שמו לעד, אתה תפסתי אותך היום דגבה. יחשבו שקניתי אותך לפני השיעור. היא מיני. תראה איך אתה, איך אתה מתאר בחורה שירדה לזנות, הולכת או הולכת לזנות. למה אתה מתאר את זה? כי מי שבא מחר לראות אותה, מה הוא רוצה לראות? מה אני, עם מה אני הולך להיות? אם הכל מכוסה, מה אני צריך סבתא? מה אני צריך איזה איראנית? מה אני צריך, מה אני? אני רוצה לראות מה... אז מה עושים? היא צריכה לגרות אותך, איך היא מגרה אותך? מתלבשת צמוד, קצר, שקוף, צבעוני, עקב, 1.42 מטר מה שהיה בזאת, פתאום 1.70 מטר. למה? צורת המידה, נכון? למה כל זה לגרות אותך? אומר, מכאן אתה למד שכל אישה שהפנימיות שלה היא זנותית, היא מראה את זה על פי המראה החיצוני. כאישה שהיא צנועה בפנים, היא לא תראה, היא לא תראה הכל בחוץ. כי יש לה כבוד. לכן כתוב במשלי, עוז והדר לבושה. אתה רוצה לראות אישה שהיא לבושה? לבושה זה לא בושה? שהיא לעולם לא יהיה לבושה? זה שיש לה לבוש עוז והדר. לכן אומר המדרש, הדר בני אדם, אומר מסכת דרך ארץ אותה פיוד, אומר שאתה רוצה להגיד לי, אתה בתור גבר אומר לי מחר, אתה אומר לי רונן, אני יש לי כבוד אליה. דע לך, יש לך כבוד אליה, אתה לא מכיר אותה. אתה לא יודע מי. יש לך תחילת כבוד אליה רק בגלל הלבוש שלה. אתה רואה איך היא לבושה, אתה אומר, מכבד את עצמה, אני מכבד אותה. דע לך, רוב הגברים, יש גם גברים חולים לגמרי, אבל רוב הגברים יודעים לכבד אישה, כך אומר המדרש, לפי הלבוש שלה. תראה, אני עושה איתך מבחן. אני ואתה נלך ברחוב בקריית ים. אנחנו נראה אישה עם כיסוי ראש, צנועה, הולכת עיניים למטה, לא מדברת. אנחנו נראה מי שלידה, אותם פנים, אחותה התאומה. כל השיער בחוץ, הכל קצר, הכל חשוף, מרימה עיניים, מחפשת להסתכל עליה, איך היא תרחש עליה? אותו גוף, אותו פרצוף. החיות תאומות נולדו שנייה אחרי, זאת נולדה, זאת שנייה אחרי היצא. איך נעשה לו? אותו כבוד? לא, למה בטח שלא? אבל אני אומר לך שהם אותם, אותו דבר הכל. אז מה אתה אומר, מה אתה אומר לי עכשיו? שמה, מה גרם לך לכבד בצורה שונה? הלבוש. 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 לכן אומר, הבגד עלול לשמש עילה להאשמה, כמו שנאמר בתלמוד, תלמיד חכם שנמצא רבב על בגדו חייב מיטה, שבת קי"ד א', תלמיד חכם שעכשיו נזל לו גלידה לחולצה והוא ממשיך ככה ללמוד תורה, יהיה לך קשה ללמוד ממנו. למה? כי הבגד שלו מלוכלך, ושהוא מלוכלך אי אפשר לקבל ממנו, אתה מזלזל בו. אם אתה כבר מזלזל בו, הוא יביא אותך למצב שאתה מזלזל בו, אתה חייב, הוא חייב מיטה. לכן באותו מקום ממשיכה הגמרא ומספקת לנו כלים לזיהוי תלמיד חכם. ואמר רבי יוחנן, איזהו תלמיד חכם שמחזירין לו אבדה בתביעות העין. מה הכוונה? אני אסביר לך. רש"י מביא במקום, חס ושלום עכשיו, תלמיד חכם לא יכול לשבת עם חולצה הפוכה. למה?
כי חולצה הפוכה, כפר עליך, אם תהפוך את החולצה, אתה תראה שיש תפרים. אומרת הגמרא שמקפיד שלא יראו את התפירות המגונות של אמרי החלוק שלו. אם עכשיו תראה בן אדם שהחולצה שלו הפוכה ורואים את כל התפרים, זה לא מכבד. אתה מסתכל על בן אדם, אתה רואה תפרים הפוך. לא מכבד. אז אם התפרים הפוכים לא מכבד, מה נגיד על מה שבכלל יש לה כמעט ואין לה בגדים? אין לה תפירה. אין לה כלום. אז כמה ירודה היא בכבודה, אומרת התורה. לכן בימינו נעלם כבודו של האדם. אף אחד אינו מתבייש להופיע בציבור במכנסי ג'ינס דאוי וקרוע, או בגדים שהתפרים שלהם בולטים. היום זה הפוך. פעם רבותינו עשו כבוד לבגד. פעם רבותינו ידעו שהבגד הזה הוא מה שמייצג אותי. היום, תראה איך אנשים לבושים. למה? כי עולם הפוך ראיתי. לכן הם גם לא מכובדים. כי לבוש הוא כבוד. לבוש הוא מלכות. לכן מדור לדור ידרדר הבגד, והפך לסמל של השחטת המידות. יש נשים השואפות להידמות לבעלי חיים, שאינם זקוקים לחסות. ראית פעם בעל חיים עם בגדים? לא, היום כן, בוא תשמע למה. אומר, הדאגה העיקרית של מעצבי האופנה היא לצמצם ככל שניתן את כל מרכיבי המלתחה שלנו. הדאגה העיקרית של מעצבי האופנה זה לצמצם את כל הצניעות של עם ישראל. להעמיק את המחשופים, לקצר בחציות, להמציא גזרה חדשה הכוללת מותן נמוכה וחולצה קצרה, ומרוב בד שלא נשאר בו שימוש לבני אדם, נפתחו היום חנויות אופנה לבעלי חיים. היום, שמתם לב, יש כבר חנויות אופנה לכלבים, לחתולים, לפומרני, פומפום. כן, טומטומום, כן. היום היא הולכת קונה בגדים לכלבלב שלה. והיא עם גופייה ותחתון בעיר. הכלב שלה, הקטן הזה, ה-10 סנטים על 15, חצי בלוק, זה לבוש יותר ממנה. תראו כמה אתן צוחקות ואתם צוחקים, וזה לא מצחיק. כי זו הדרגה שעליה דיברו רבותינו בסוף כל הדורות. והטוב החיה מן האדם, במידותיו, במעשיו ובמלבושו. ואם לכך הגענו, סימן שהקדוש ברוך הוא רותח וכועס עלינו מאוד, שמשחיתים אנחנו את מידותינו, ומשחיתים אנחנו את בגדינו, ובכך משחיתים אנחנו את שמנו ואת עצם קיומנו ומהותנו בעולם. אתה רואה היום את הפרה, לעולם לא תגזול מהפרה שלה, אבל אתה רואה בן אדם גונב מהחבר שלו. אתה רואה את הסוס, אם רואה את הסוסה הכואבת, אז הוא מרים אותה. היום אתה רואה בן אדם, רואה מישהי על הרצפה שכובה, הוא עוד עולה עליה, דורס אותה עוד פעם, לשם סבבה, לעשות כאב. היום אתה רואה, איך היום היה לי שיחה, איזה שיחה, יש לי בחור שאני אוהב אותו מכפר יונה, נתניה, לא משנה. הוא ביקש מני, כפר עליך, כבר אתמול בלילה אמר לי, יש לי חבר, עובר משבר, מה זה גדול. ועכשיו דיברנו עם הבן שלי באוטו. התגרש לפני כמה שנים, יש לו שני ילדים, בן ובת. בת, אני לא רוצה לתת את הפרטים, אבל בת עוד מעט, בת מצווה עוד כמה חודשים, הבן בר מצווה עוד חודש, כבר בהכנות חצי שנה. בשלוש שנים האחרונות, האימא נעלמה. לצערי, האימהות היום, השם ירחם, דיברנו על זה בשיעור אצלכם שם, בני, ככה. כמה זה העמיק לי את זה שלא טעינו שבחרנו את הנושא שיעור אז. כן, בני. שלוש שנים לא הייתה... אומר הרב, אני הגזמתי, אני מחמיא לה פעם בחודש לראות את הילדים. אומר, אני לא רוצה להתבטא כלפיה, זה לא המטרה, אבל אין גבר... שהיא לא טילה איתו, והייתה איתו, וניסתה איתו, ונסעה איתו, ובלטה איתו, ו... הייתה רואה את הילדים ככה. אומר, ולפני כמה ימים ביקשה ממני את הילדים,
התגעגע, רצה את הילדים, הבאתי לה אותה מראשון עד רביעי. הוא אומר, ביום חמישי אומרים לחזור אליי, הבן שלי התקשר, אמר לי, שומע? כן, קרא לו בשם שלו. אמר לו, החלטנו שאנחנו לא חוזרים אליך. אז הוא אומר, למה? שלום, מה קרה לך? אומר, לא, אתה השטן. הוא נכנס למשבר, בני, בא לו למות. הוא אומר, 3 שנים. הוא אומר, תראה מה זה זה. הוא אומר, לא משנה איזה אמא תהיה הכי רעה בעולם, אמא זה אמא. ולא משנה איזה אבא טוב יהיה, אבא מלאך, הכי מלאך, בשנייה אחת ילדים יכולים לזרוק אבא. למה זה ככה? הרב, התחיל לבכות לי 40 דקות שיחה היום. הוא אומר, אמא כזו רשעית, לא אכפת לה מהילדים, לא. 3 שנים, כלום, מילה אחת, שום דבר. הילדים אוכלים אצלי, ישנים אצלי, אומר הרב, 4 ימים שהם היו אצל האמא. לא תגיד, אומר, יצאתי לטייל. כל יום בכיתי, מתי הם חוזרים, יש לי 2 ילדים רק, הרב. מתי הם חוזרים. הוא אומר, הרב, אני לא אדם דתי. אני מודה, אני חילוני. הוא אומר, בשביל לא לפגוע בהם כי הם קטנים, נשבע לך הרב, תראה מה אומר לי סגי, איזה לב של אבא. הוא אומר, אני הולך עם בחורות, אני יודע שזה אסור, הרב יכעס עליי, לא נשואות ולא זה, באמת, הייתה לי גרושה 50 שנה ועוד איזה רווקה. הרב, אני בעצמי בחור צעיר, אני... מה זה בחור צעיר? בן 36-37. הוא אומר, הרב, נשבע לך, אני לא מביא בחורות אליי הביתה, בשביל לכבד את הילדים האלה. אני... הרב, אתה לא יודע מה אני... איזה כבוד, אני אוהב את מה, למה? מה? מה זה מתוסכל היה סגי? ואני אומר, קח את הילד ואת האבא אצל הפרות. תראה איזה כבוד יש להם בין הילד לאבא. איזה... אתה רואה, הבהמות הפכו יותר טובים מבני אדם. לא עוקצים, לא מלשינים, לא מוכרים. מכבדים, בני אדם לא מכבדים. היום בהמות חיות מתלבשות. אנשים כבר לא מתלבשים. היום מלבישים את הכלב, מלבישים את החתולה, מלבישים את הקופיקו. אבל היא לא רוצה להתלבש. היא נלחמת. לא, זה מוגזם. זה לא מוגזם, זה הכבוד שלי. אתמול הייתי בשיעור בפתח תקווה, השיעור הזה לפני 5 דקות יצא ב-10 ביוטיוב. יצא אליי בחור בן 33, אור, איזה מתוק הוא. אומר לי הרב לפני חודש, ביטלתי שידוך, כי היא רצתה צניעות, קדושה, טהרה, לא עירוב, ואני אמרתי מה, כבד עליי. ובחודש הזה בזכותה אני מתחזק. ועכשיו אני אומר, הלוואי היית חוזרת, עכשיו אני מחזיר אותה. בחודש הזה מהשיעורים שלך התחזקתי, הבנתי, אמרתי לעצמי, מה, היא משוגע? מה איבדתי? היום, בחורה, אתה מכיר אותה? תוציא אותי, תראה לי, מועדונים, הולך לקנות את הבגדים, כל הבגדים שאתה קונה לה, אומר הרב, נשבע לך. התחתונים שלי במשקל יותר מכל הבגדים שהיא שמה. עצוב, בני. עצוב. במקום לכבד את עצמך, לכבד את המעמד שלך, את בעלך, את בת של מלך. גברים מתייחסים אלייך על פי הלבוש שלך. העולם מתייחס אלייך על פי הלבוש שלך, הוא קובע את המעמד שלך. את באה בתור אחת שכל הכל בחוץ, ואת רוצה לדבר עם מישהו חוכמה, הוא רואה את החוכמה שלך במקום אחר. הוא לא מעניין את החוכמה שלך, הוא לא... היא רוצה לבוא לדבר דברים, והיא רוצה להבהיר משהו, נקודה מאוד חכמה. והיא לא לבושה, הוא לא רואה בה כחכמה. הוא לא רואה בה כ... תאר לך עכשיו, עורך הדין מגיעה ורוצה להגיד איזה דבר מסוים בהגנה על הלקוח שלה. והיא לבושה עם בגדים של השחקנית כדורגל. איך התייחסו אליה? באותו כבוד, בלי כבוד. איך כן יכבדו אותה? היא באה לבושה, ז'קט, חצאית. באה לבושה בתור העבודה שלה, מייצג את העבודה שלה. אז שומעים לה, מכבדים אותה. לכן אתם רואים היום נשים שכל הזמן ברכות, הוא לא מכבד אותי, הוא לא עושה לי כבוד, הוא לא נהג בי בכבוד, הוא לא מחזיק ממני. כי
בעלך רואה מה את עושה. בעלך רואה איך את מדברת. בעלך רואה מה את רואה. במה את מסתכלת. הוא רואה שאת מרשה לעצמך להיות תמאה, לראות תומה, להתנהג באיחס. אז הוא אומר, אם היא כזאת, ככה נתייחס אליה. איך הבעלים פעם היו מתייחסים לסבתות שלנו? איך הסבות? בכבוד, למה? היא הייתה כמה, היה לה סדר יום, עושה, מבשלת, מכבדת, כולם מדברים, היא שותקת. אז בעלה היה מה, משבח אותה, מעלל אותה. היום הוא יושב עם אשתו ואומרת, מה נראה לכם, אני לא מסכימה עם זה בכלל. לא, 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 לא. וכול, ובעלה שותק ככה. והיא מדברת, דברת, דברת, ואז הוא אומר לו, וואי, אשתך, שתהיה בריאה, אומר לו, שתהיה בריאה. שתהיה חולה, אמן, איזה שתהיה בריאה. לא, הוא אומר, מה, אני כבר, אין לי כוח, אלא זה, אני יודע איך אני סובל. כל הפוך כפרה עליך. ואז אומרים, למה יש גירושים, ולמה הבחורים מתאבדים, ולמה סובלים, ולמה, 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 כי אנחנו בחרנו את אלה שהולכות עם מושכות כפכף בחוץ. אתה מבין? במקום להביא איזה ילדה, בן פורת יוסף. אחת שיודעת מה הערך של הצניות. כן, אחת פרימיטיבית. כן, פרימיטיבית. לפחות עם הפרימיטיבית הזאת, 99% זה לך גירושים. 85% זה לך עושר ושמחה בחיים. תאמין לי. כי היא פרימיטיבית. לא ליברלית. כי ליברלי מותר להם הכל. תראה לאן הם הגיעו היום. שוגעים. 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 לכן יש לדעת ככה, לקראת סוף השיעור ככה יש לדעת, עולמנו רץ לקראת מבול חדש, עם זאת שמעצבי האופנה, הרי ידוע שהם לא יחדלו מעבודתם, עד שיבוא משיח, הם לא יפסיקו גילו בגלל השיעור שלי. יש לכך גם סיבות שהם לא יפסיקו, והן עיקריות ביותר, והן שתיים. האחת, זה מביא להם רווחים גדולים. אדם שמתפרנס פרנסה בשפע, ויש לו משהו שמשפיע עליו שפע, הוא רואה בזה שהשם איתו. אתמול שאלו את זאתי שהייתה באורוויזיון, ככה פורסם בכמה אתרי חדשות, שאלו אותה, מה את חושבת על הזה? היא אומרת, זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה. כל הכבוד שהזכיר את הקדוש ברוך הוא. רק אני אשאל אותה אם הוא גם רצה את הריקוד הזה ואת הלבוש הזה? האם גם את זה הוא רצה? שתראה לי איזה מקור ש... הוא רוצה את האישה לבושה ככה על במה מול כל הגויים. האם זה מה שהוא רצה? ודאי שלא. אבל אתה רואה שאלה שעושים את הבגדים האלה, תופרים את הבגדים האלה, אלה שיש להם את המתפרות ואת המפעלים האלה, יש להם רווחים גדולים. שתיים, הם משוכנעים שהעין היא נמשכת אל אישה הלבושה למחצה יותר מאשר אל אישה הלבושה בשלמות. שאני מחר עושה פריט. אני שואל את עצמי, מי יקנה אותו צדיק שלי? אתה לא תקנה. מי יקנה אותו? הוא לא יקנה. אז אני לא עושה אותו. אבל אם אני יודע ש80% יקנו אותו, אז אני מוציא אותו לאור. מה היום מוציאים לאור? מה אנשים רוצים היום ללבוש? קצר. לא צנוע. צמוד. לכן שאני נכנס עם הילדים שלי לפעמים לזרה, לאורבניקה, אני נכנס עם בבת הקטנה שלי. בזרה יש איזו פינה כזאת של ילדים עם חציות. גם שם זה קצר, זה קצר. אתה נופל על איזה אחד ארוך, אתה אומר, וואלה, תודה רבה להשם. אתה נכנס לאורבניקה, אז יש לנו חנויות שתבח שמו, אתה הולך ללידר, אתה הולך למקומות, שתבח שמו לעד. יש, שתבח שמו לעד. אבל אם תיקח את כמות הבגדים הצנועים לילדות, לעומת מה שלא צנוע, זה 99 לעומת 1%. למה? כי העולם רוצה כמה שיותר לא צנוע. אז המפעל אומר, בשביל שאני ארוויח, אני צריך לדבר לכולם, לרוב. מה הרוב? הרוב ערום, הרוב אגום. לכן זה גם מביא רווחים, וגם אנחנו עושים לפי היצע וביקוש. אז אני אולי לא יכול לעצור את המפעלים האלה. אולי אני לא יכול לעצור את המעצבים האלה. אבל אני יכול לעצור אתכם. שאתם תתחילו להלביש את הילדים שלכם. לכם, תדעו לכם. נשים יקרות, הנה הוזרתן, וגם אתם הבעלים שלהם, האחים שלהם, ההורים שלהם. שמטרתם של יצרני הבגדים היא שהאישה תגרה את היצרים האפלים ביותר של הגבר. והאם ניתן לעצמנו ליפול בפח שנטמן לנו?
האם זה יכול להיות הגיוני שהאדם ייתן לעצמו ליפול בפח הזה? האם זה הגיוני? האם זה הגיוני שבתור בת ישראל את תתלבשי בצורה שמושכת את העיניים של העם שלך הקדוש? האם זה הגיוני? זה לא הגיוני. ולכן אומרת הרבנית, כמה צרות בכמה גמרות וכמה מקורות מובאות שרוב הצרות של עם ישראל הם בעקבות חוסר הצניעות שמובעת מהלבוש שלא צנוע של אנשים. לכן צריך להתגבר על הדחף הזה של להיות כמו כולם, ועל מנת לעצור את ההידרדרות הזו צריך להבין שהסיבה ללבישת בגדים צנועים ושל לחפש את המעצבים הטובים, זה צריך להגיע לחקר האמת. בשביל להגיע לחקר האמת צריך לחזור לנקודת הבריאה שבה הכל התחיל. אדם צריך את הבית אחרי השיעור הזה להגיד, בסדר, הבנתי, הוא צודק, הוא צודק, הוא אמר דברים נכונים, הוא לא יודע, אין לו משלי מהספר, אבל איך אני עכשיו אחזק את עצמי לדעת באמת איך אני מתחילה עם זה? אז איך מתחילים עם זה? נכנסים לספר בראשית בית חפי. שם כתוב, ויהיו שניהם ערומים, האדם ואשתו, ולא יתבוששו. לא היה יצר הרע, אז אם אתה היום יצר הרע, אז אין מה להתבייש. אבל זה לפני החטא של הקדמון, לפני החטא של האדם. ולאדם וחווה לא היה יצר הרע. והם התייחסו לכל דבר בתואר ובתמימות. לאחר שהפרו את האיסור של הקדוש ברוך הוא ואכלו מפרי עץ הדעת טוב ורע, ותפקחנה עיני שניהם וידעו כי ערומים הם. ואז מה עשו? והתפרו, תפרו עלי תאנה ועשו להם חגורות. אומר בראשית גם ג' ז', מה הם עשו? הם לקחו חגורות לקשור את הצניעות שלהם. אומר, החגורות היו כיסוי רק חלק זעיר בגוף, והיו כמובן הראיות. הרי מטרתו של בגד היא להסתיר את החלקים האינטימיים ביותר שלנו. לבגד כזה נדרש פיתוח ותכנון מעט מעצב אופנה גדול בעולם. וזה לא חיית ולא בשר ודם, אלא בורא עולם. לכן, אנו ממשיכים לקרוא בספר בראשית ונדמים לגלות כי הקולקציה הראשונה לאופנת גברים ונשים הייתה יצירה של הקדוש ברוך הוא. מי היה המעצב הראשון בעולם? מי היה המעצב נאמבר וואן, מעצב על? אבא שבשמיים, הקדוש ברוך הוא. וכתוב, ויעס השם אלוקים לאדם ולאשתו כותנות אור וילביש, וילביש אותם. מה עשה להם? כותנות אור, הלביש אותם מכאן עד כף רגל. איך? אומר המדרש, בצניעות, בעוז והדר, עד כדי כך שלא תהיה לבושה. לכן נאמר, עוז והדר, לבושה. כי מי שמתלבשת בעוז והדר לא תראה בושה. לבושה. לבושה. לא, לבושה, הכוונה לא בושה. לא בושה, אין לבושה. ולכן נאמר, לא רק שבורא עולם ייצב את בגדיו של הזוג הראשון, אלא שגם תפר אותם וערך מדידות, עשה להם מדידות. לכן יש לדעת, אחרי שיוצאים מהשיעור כאן היום, לשאול שאלה, לא, היום יש רבנים, השם ירחם, כל אחד נהיה לי רב, כל אחד נהיה לי איזה מן דאמר, הרב משה לוית האהוב שלי, אני פה אצלך 9 שנים. אני בן פורת יוסף פה, הייתי בכמה וכמה שיעורים. ותמיד החברות בינינו הייתה כזו, השתבח שמו, גם שיחחנו, דיברנו, הכרנו. ואני רוצה לומר לך משהו שמאוד מאוד כואב לי. היום השוק של הרבנים נהיה פרוץ. היום השוק של הדרשנים נהיה פרוץ. כל אחד שלמד איזה דף אחד כבר נהיה מרצה. כל אחד שיודע איזה שתי הלכות נהיה פוסק. כל אחד שיודע טיפה לדבר יפה, אז נהיה כבר, נהיה לו דעה, ונהיה לו קהילה ודרך, נהיה פרוץ מאוד, הרב משה. לצערי יש אנשים שעמלו מאוד על התורה הזו, קראו את נשמתם וליבם על התורה הזו,
שימשו תלמידי חכמים. אני תמיד מסתכל אחורה, לאחורה שלי, על החמש שנים שלפני שיצאתי לדרוש, כמעט שש שנים, לפני שיצאתי לדרוש. הנה, הנה הבן שלי פה. יעיד לך. כל פעם שהוא תפס אותי על חם, עושה משהו, זה היה עם ספר פתוח. היה קם בבוקר, אני עם ספר, לא חס שלום, אני אפילו אולי, אני לא רוצה להגיד את זה מול המצלמות, שחס שלום לא ישמע גאווה, חס שלום. מי אני? קטונתי, קטונתי. הייתי יוצא בערב לכל הלילה בפרדס חנה, אצל הרב בובלין, רפאל בובלין. חוזר בבוקר, נוסע ירושלים, חוזר בני ברק, נוסע, לומד, נוסע לכל הלילה בקבר רחל אמנו. יש לי בחור שלמדתי שם בחברות התקופה, לא מזמן גיליתי שנפטר מסרטן, לא עלינו. הייתי כל יומיים נוסע רחל אמנו, חוזר, כל יומיים, כל הלילה, כל הלילה. קורע את עצמי. עד שהרב שלי אמר לי, אני רוצה שתצא לדרוש. אתה מדבר פה יפה. הייתי הולך להזכרות, מדבר, הייתי הולך לשיבה, מדבר. הייתי בא, אומר, אני רוצה שתצא. כמה תלמידי חכמים, כמה רבנים, באמת, עם... ליוויתי, זכיתי לראות, ללקוט, ללמוד. זה נכון, זה פחות נכון, זה יותר נכון, זה ככה אני רואה היום אנשים בורים, סליחה שאני אומר את זה, לא מזלזל. אני אחד שמי שמכיר אותי, אני מפרגן לכולם. אין אחד שאני לא מפרגן לו. באמת, השתבח שמו לעד. אני אוהב לפרגן. אין אחד שלא פרגנתי לו. אבל היום לצערי, מתירים לאנשים היתרים שלא כתוב בשום ספר. אני מצטער להגיד לכם. כמה השוק הזה היום פרוץ ומסוכן. לא כל אחד שמדבר יפה נהיה איזה רב גדול. לא כל אחד שיודע קצת ידיעות, זהו, נהיה כבר מן דאמר, והוא נהיה עכשיו איזה צדיק הדור, רבותיי. השוק הזה פרוץ מאוד. אדם צריך לדעת עם מי אתה יושב. תבחן אותו. שב איתו פעם איזה שבת, שאל אותו שאלה הלכתית, יודע לענות. הוא מיושב בדעתו. אתה רואה אותו איך הוא עונה, שולף, או שהוא חושב. אתה רואה אותו, את ההנהגה שלו, שההנהגה שחשוב שיהיה לא כפייה, לא בצורה של... יש. זה שיעור אולי, זה כמה שיעורים שצריך לתת על זה, אבל זה לא נושא, אבל... לך תשאל את הקדוש ברוך הוא אבא, זה בסדר איך שהיא מתלבשת. תבואי את שלי מישהו שבאמת מייצג את השם בכבוד. זה בסדר שאני מתלבשת, איפה אני צריכה להשתנות? היום יש אנשים, השם ירחם, מתירים בספירת העומר לעשות הופעות, לעשות סביבה, דברים עזועים. רבנים של הסיטרא אחרא. אני אומר, יש לך רב, מפיץ לך תורה כל יום. יש לך כמעט כל יום שיעור, בין אתה הולך אליו, בין אתה יכול לראות באיזה אתר ואתר. יש לך כל יום חידוש, כל יום מוסר, כל יום שיעור חדש. יש לך רב שאתה יכול אפילו להרים לו טלפון, לשאול אותו שאלה, יענה לך, לא אמרתי להציק לו ולהטריד אותו. לשאול אותו שאלה, יענה לך שם. זכית, מה אתה מחפש בשדות זרים? מה כל דבר שבא עכשיו אתה מתלהב לי? תפסת לך מישהו שמחזק אותך, מקרב אותך, מביא אותך למצב שיש לך יראת שמיים? מה עוד אתה צריך? מה אתה מחפש עוד? תדבק, עשה לך רב, לא 700 רבנים. 700 רבנים יבלבלו אותך. במיוחד עם מה שקורה היום, אין דעת אחת. כל אחד יש לו דעת שונה. כל אחד יש לו דעת אחרת. אחד אומר לך, שמעתי את הוא אומר, והוא אומר, קיצור, כל הארבעה שמעתי, כולם אומרים משהו אחר. אתה מפגר. כי עשית לך לא נכון, אתה לא. גם בעניין הלבוש. תמיד אדם יבחן את עצמו. איך צריך להתלבש? זה נכון, זה לא נכון, מותר ככה, לא ככה. יש, אתה, עשה לך רב, הסתלק מן הספק. עשה לך רב, קנה לך חבר. כמה חשוב שלאדם יהיה במיוחד בדור שלנו רב עם דעת, בר דעת. יש לך איזה אי הבנה? יש לך, לא הבנת, יש לך מי שיסביר לך. יש לך איזה שאלה קושייה, יש מי שיסדר לך אותה.
זה נהיה פרוץ. לזה אנחנו היום נראים כמו שנראים, כל אחד יש לו רב, הוא עושה מה שהוא רוצה. לכן לסיום השיעור, בורא עולם נתן לנו גזרה מדויקת של אותם חלקי הגוף אשר עלולים לעורר את יצר הרע, כאשר הם חשופים בפני אחרים. ולגזרה הזו יש להתאים לכל המידות, בזהירות רבה, שכן טעות של סנטימטרים ספורים, היא קריטית מאוד אצל אלוקים. והרי ידוע שבין הטהור לטמא מפריד חוד השערה. בין חצאית עד הברך לחצאית מתחת לברך, 4 סנטים, 5 סנטים עולם אחר. עולם אחר. באיך אני מסתכל עליה, עליי, בתור גבר, על אישה, היא יושבת והכל עולה לה, או יושבת וזה עדיין צנוע לה, זה מבט אחר. בכל דבר, צמוד, פחות צמוד, לא צמוד בכלל, זה מבט אחר. ומה מפריד בזה? 2 סנטים במותן, 3 סנטים בזה, 4 סנטים כאן, 5 סנטים שם, עניין של סנטימטרים. אומרת הגמרא, זה לסוף החלק הזה של השיעור, רק על החלק, אני את השיעור הזה לקחתי לכמה חלקים, אני אעשה אותו. רק לחלק הראשון של הפרק ח', חלק ראשון בפרק ח'. אומר הקדוש ברוך הוא, וכך גם בניסיו של השם. ידוע שראו אנשים ניסים, שמה שהבדיל בינו לבין מיטתו, המוות, זה סנטים אחד. שמעתם פעם אדם אומר, הקליע עבר לי פה סנטים ממני? שמעתם פעם את המושג הזה? שמעתם פעם, הייתי באוטו, אני... עוד סנטים, 2, אני מת. שמעת את המושג הזה? אומר המדרש רבה, אומר, זה אותו סנטים, 2, של זכות אימותיך הקדושות של הפשוט צניות. הנה, בני בן דוד, אני יכול לספר בני חיים שלי? כן, זה בסדר? אח שלו, איש שעובד במנופי אבי. שבוע שעבר, ראיתם את המנוף שהתהפך. זה אח שלו במנוף היה. ידיים, רגליים, כל הגוף, הכל. הבן אדם היה כבר זהו, גמור. הוא מספר בדמעות לבני. פתאום הוא ראה את אמא שלו. איך שהוא ראה את אמא שלו? הוא אומר, אמא שלי הייתה איתי, בני, אמא הייתה במנוף. הם איבדו אמא לפני 6 שנים. הוא אומר, בני, אני נשבע לך, אמא הייתה במנוף איתי, אמא הוציאה אותי משם. ואיך אמא שלך הייתה? איזה אישה הייתה אמא שלך? איזה אישה הייתה אמא שלך, בני? קודש קודשים, סיפרת לי פעם, קודש קודשים. קודש קודשים. תארו לכם סנטים לפה, סנטים לשם, שירלי אחותי היקרה. הרי אנחנו יודעים מה זה סנטים פה, סנטים שם. סגי, אנחנו יודעים מה זה... הסנטים הזה. זה יכול להפוך... היום בכדורגל מישהו אמר לי במונדיאל, היה איזה שער שביטלו אותו על זה שסנט... על זה ש... אישרו את השער בגלל שבעבר היה 60 ומשהו מילימטר, יותר מחצי סנטים. לא הגיע לסנטים שהיה בפנים, בקו. يعني, אתה מבין שמה זה חשוב הגול הזה? אתה חושב שזה הקדוש ברוך הוא סנטים פה, סנטים שם לא חשוב? בני חיים שלי אתה. לכן אנו נפעמים לגלות עד כמה פשוטות הן ההוראות לגזרה. צריך לחסות את החלק העליון של הגוף עד העצם, הנמצא בבסיס הצוואר, גם מלפנים וגם מאחור, והשרוולים אמורים לחסות את הזרועות עד המרפק ועד בכלל, ועל החצאיות לחסות את הברך גם בישיבה. הנה, כך אמורה להיראות כל אישה יהודיה, בעלת בגד נסיכותי, שהרי אם נתבונן בנסיכות ובמלכות, לא נמצא שפחות לבושות ממה שהתורה אמרה ואסרה. ראית פעם את המלכה אליזבת הזאת, הקליפה הזאת שכבר לא כאן? ראית אותה פעם יושבת וכל שנייה צריכה להוריד את החצאית כי זה עלה לה? לא, זה תמיד נשאר למטה, כי יש לה בגדי מלכות. למה? היא דה אליזבת קווין, היא מחשימה, היא כבר לא פה, אבל לא משנה. אז מלכה גויה, קליפה, יודעת שהכבוד שלה זה הלבוש שלה, ואתם בנות ישראל היקרות, אתם גברים שיש לכם אישה. ילדות, אתם לא מבינים שזה יקר ערך. לכן פתגם עממי אומר, מי הוא מאושר? המתרחק מעין הציבור, שנאמר, איפה נמצאת הברכה? בדבר הסמוי מן העין. תראה אישה שיש לה ברכה, זו אישה
שכמה שפחות רואים אותה, שרה ממנו היה לה ברכה? היה לה ברכה. איך יודעים? הייתה רחוקה מעיני כל הציבור שנאמר לאברהם, היה שרה אשתך. בשפה שלנו, אברהם, איפה שרה? לא רואים אותה? גם אם נראה אותה, לא רואים לה? איפה שרה, אברהם? שרה זה רק השם. אם זה היה בדור שלנו שיש קונספירציות, היו אומרים שאין שרה בעולם. אבל הייתה שרה. ראה אותה מי שהיה צריך לראות אותה, וזה אברהם בעלה. לכן אמרה זו נכונה פי כמה לגבי גוף האישה, שהמשול לאוצר בלום, שאין למכור בזול בשוק, תוך חשיפתו לעיני ציבור בעל כוונות שאינן טהורות. ככל שאתה יותר יקר, אתה יותר מוחבא. ככל שהיהלום יותר יוקרתי, סגי, הוא לא עומד בחלון ראווה. בחלון ראווה עומד איזה שכפול, זרקון. אבל היהלום האמיתי, המאות אלפי דולרים, זה ספק אם בכלל נמצא בכספת של החנות. זה מוחבא באיזה מקום שחוץ מהבעלים איש לא יודע. למה? כי זה יקר ערך בשבילו. אם אשתך יקרת ערך בשבילך, גילו, אם הבת שלך לעתיד בעזרת השם שתתחתן כפר עליך, אתה משתהיה אשתך תזכה. אני יודע את זה, יש לך לב יותר גדול מכל הגוף הזה, כפר עליך, אתה יש לך לב ענק. אז אני יודע שאתה תביא אישה צנועה, אני בטוח בזה. אתה בן ישראל קודש אתה. ואני בטוח שאתה גדלת את הבת שלך להיות קדושה וטהורה. כי היום לצערי, איך שהם נראים היום, לא לבושים, לא מתנהגים, לא מדברים, לא עושים מעשים, לא של קדושים, לא טהורים ולא צנועים. הם בטח לא הסבתות הקדושות שלנו. ולכן הן נראות כמו שהן נראות היום. מפרקסות, חולות, בולות כדורים, נוטלות משככי כאבים, מפגרות, משוגעות, מסוממות, שוטות, מחליפות גברים כמו גרביים, פסיכולוגים, ילדות מסכנות, שפשוט דבר אחד הם לא שמעו, שהיו קטנות. או לא הפנימו, בין אם שמעו אפילו היום. זה את השיעור הזה, סוד האושר וההצלחה של כל אדם בחיים, במיוחד לנשים. פרק ח' לבוש. והיום הבנו פה שלבוש קובע. הלבוש כן קובע. לא רק אצל הקדוש ברוך הוא, גם אצלנו הגברים. מקווה שהתחזקנו. הרב משה לויט, קודם כל אני אוהב אותך. שנית, זה גאווה וכבוד גדול בשבילי שאתה רוצה שאני אגיע לכאן כל שבוע. העינוק היה פה, מי לא היה פה? השתבח שם מולד. הרב זמיר, כולם היו פה, שהיו רק התחילו. אני מוכן לנקות שטח, תבוא כל שבוע לפה. נדבר על זה. אני מבטיח לך שאם אני אעשה את זה איתך ביחד, כולם ידעו מזה. ואני חושב שיש מה למכור, כי מה שהרב אומר, הכל נכון ושולף. אני מאמין שכולכם מכירים את הרב משה. נשים זה דבר טוב, היום גברים, הרב, זה שם ירחם. בוא נלחם על זה. אני אומר את זה, שאני אמרתי את זה בשיעור האחרון של... אמרנו שאנחנו בבתי ספר התלמודיים, שהתלמוד תורה, מלמדים את הילדים שאבא ואמא שווה אלוקים. אצלם בתי ספר החילונים לומדים שאבא ואבא שווה משפחה. חולי. אבל... זה ההבדל, הכי ההבדל הקטן גדול. קודם כל אני רוצה להודות לבני בן דוד, לעודד דודוב, לסגי ושירלי, וגם למשה לויטה ולכל מי שאחראי היום לארגון השיעור, תרומה לצילום, לעריכה, להגעה, להוצאות הארגון והערב בכלל. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה מהלב, שהשיעור החמישי מתוך 12 בקריית ים, לעילוי נשמת הבן המתוק עידו, שהיום זה שיעור 50 מ-12, שכולנו פה, מול סגי, מול שירלי,
כולנו רוצים להגיד לכם שבאמת, אני, בשם כולם, בשם בני המתוק, בשם כולם פה, בשם הרב משה המתוק, בשם כולנו, להגיד לכם, קודם כל תודה רבה שזכינו בכם, שאתם לא סתם זרקתם את השנה הזאת ככה לפח, להתאבל עם עצמכם, אלא בלשתף את זה, את כולנו, ולזכות את כולנו חודש בחודשו, כבר 5 פעמים מתוך 12, שאתם שותפים לדבר הגדול הזה, שאנחנו לנשמע את הבן שלכם, לנשמע את הבן שלכם, אנחנו מזכים את הרבים כל חודש בחודשו, וזה מקום להגיד לכם שאנחנו אוהבים אתכם, אני אישית אוהב אתכם, ושהדמעות שלכם, סגי הרוף שלי, סגי המתוק שלי, אני אוהב אותך. שהדמעות שלך יהפכו לדמעות של אושר ושמחה. שהדמעות של אשתך יהפכו לדמעות של ששון ושמחה. שלא תדעו יגון והנחה. שלא תדעו אוצר בחיים. ושתדע שאני פה אומר לך קבל עם ועדה, אני תמיד שלך. ללא תנאי, בכל זמן ובכל מקום. אני אוהב אותך, אהבת נפש, אתה איש יקר. אין כמעט מקום שאני לא הולך ואני נזכר ברגע קשה ואני נזכר בסיפור שלכם. ואני אומר לך את זה. אני אומר לך את זה פה אחרי השיעור הזה. אני כל פעם נסה להביא איזה נושא חדש, עוד משהו להוסיף לבן למעלה שישמח בנו. ואני חושב שמפעם לפעם, אני חושב שהוא שמח יותר. תראה, אני ישבתי פה בשיעור היום, ראיתי את הפרצוף של הפרצופים של האנשים. הפרצופים של כולם פה הסכימו והבינו. השאלה היחידה שאני שואל את עצמי אחרי השיעור, זה כמה נלך, נחליף, נשנה, נשכיל ונבין. ואני מקווה שהבנו אחרי השיעור את המטרה של השיעור. הגיע הזמן שנתלבש, זה לא בושה. שנלביש את האישה, נלביש את הבנות. כי לצערי אנחנו לא מלבישים אותם היום. אבל הם איך שהם חיים, הם לבושים בלבן כל החיים. חיים מתים. תלבישו אותם בבגדים, עדיף מסקים לבנים. קהל קדוש, גילו רעוב שלי. יום רביעי הבא, יש לנו שיעור בקריית ביאליק. ערב חג השבועות, שגילאור יוסיפו במתוק שלי, חודש בחודשו, מכין פה שיעורים גם בקריות, בביאליק. יש לנו שיעור ביום 24 לחמישי, בשעה 8:30 בקריית ביאליק. אני אשמח שכולנו נהיה בשיעור. אני רוצה להודות לכל מי שידו בערב הזה, כמו שאמרתי. אני רוצה להודות לרב משה לוידה, אתם אולי לא מכירים, יש כאלה, ודאי לי שבקריות כולם מכירים את הרב משה. אבל למי שלא מכיר, האיש הזה, באמת, כולו לשם שמיים. כולו להגדיל תורה ולהדיר, כולו לקרב את עם ישראל. כל פעם כשפגשתי אותו, כל הזמן, הוא מתרגש מאותם דברים. אתם לא תאמינו מאיזה דברים הוא מתרגש. מזה שנכנסים לפה עוד בחורים, עוד נערות, עוד נשים, עוד גברים, באים לפה עוד רבנים, כדי שהוא ישיג מטרה אחת אחרי 120, שכל ימיו, אני הקטן מעיד עליו, שהוא עסק בלזכות הרבים. אם יש דבר שאני מקנה בו, זה שאת כל חייו הוא מקדיש להגדיל תורה ולהדיר. וכנעת סופרים זה טוב. שכולנו נזכה לזה, בני אני אוהב אותך, אהבת נפש. שהשיעור הזה יהיה גם רפואה לאחיך. יעקב בן אביבה, סגי, שירלי, אני אוהב אתכם אהבה גדולה. מקווה ששמחתם קצת בשיעור הזה גם, והשיעור הזה הוסיף לנו עוד טיפה להבנות, לידיעות ולתובנות של מה זה יהודי צנוע וקדוש. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, 3 דברים. 1, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה שצופה בנו בבית או כאן, לכל מקום בארץ ובעולם, בית, בית כנסת, לאן שתרצו, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033, אני אחזור על המספר להזמנת שיעורים, 052-977-1033. דבר שני, מי שרוצה לדעת איפה נהיה, מתי נהיה, עדכונים, שיעורים בקרבה שלכם, או בכלל בכל הארץ, מתי יש שיעור, מתי יוצא שיעור, מתי נגיע לאזור שלכם, כמו שאמרתי עכשיו קריית ביאליק, יום רביעי, אתם גרים באיזה מקום, רוצים לדעת מתי אני מגיע, דווקא למקום הזה, יש לכם את כל הפתרונות בטלפון אחד.
תרשמו מספר, תכניסו לזיכרון, שלחו לשם הודעה, צרפו אותי, כבר יתחקרו אתכם מה אתם רוצים להצטרף, לפרטי, לוואטסאפ, לערוץ טלגרם, הכל במקום אחד. המספר להצטרפות 050-63-222-3-2-63. אני אחזור. 050-63-222-63. ודבר שלישי, קהל קדוש, תודה שבאתם והייתם בשיעור שלי. תודה ששם התחזקנו קצת. כן? השתבח שם מולד. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זה קוצרל. ולפיכך רבה עם תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.